אוקיי. אז אנחנו ביום הרביעי דיברנו על המאורות, המאור הגדול, המאור הקטון, דיברנו על הפער אה, בין הציווי יהי מאורות, וגם בתחילת העשייה ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, ואחרי זה מופיע כמאור גדול ומאור קטון, שזה שינוי ממה שהיה בתחילה. אז הבאנו את המדרש, שהבטחתי שאנחנו צריכים לסיים אותו הפעם, המדרש על מיעוט הלבנה, מיעוט הירח. אז נקרא אותו שוב מהר, רק נזכיר את הדברים שאמרנו ונסיים את הנקודות האחרונות. אז הגמרא פה, במדינת המדרש, עומדת על סתירה בין הפסוקים. רבי שמעון מפז רמי כתיב, ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים. אז מצד אחד כתוב ששני המאורות הם גדולים, מצד שני הוא כתיב את המאור הגדול ואת המאור הקטן. אז מה קרה בין שני השלבים הללו? אמרה הירח לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אפשר לשני מלכים שהשתמשו בכתר אחד, ודיברנו פה על השאלה העקרונית של השוויון במציאות. מה שלמעשה, אם יש שני דברים שהם זהים לחלוטין, שהם באמת שווים, אז אחד מהם הוא מיותר. ולכן במציאות אין שני דברים שהם זהים אחד לשני, וככל שעולים במדרגת הקיום של הנבראים, אז השונות היא נהיית מובחנת יותר. כלומר, שתי אבנים, אז אפשר שיהיו שתי אבנים מאוד מאוד דומות אחת לשנייה. שתי טיפות מים, ודאי, הן דומות מאוד אחת לשנייה, אבל אצל בעלי חיים כבר יש שונות יותר גדולה, ואצל בני אדם בכלל. כל אדם, ראינו את זה לפי הביטוי של חז"ל, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. כלומר, כל אדם, המראה שלו, האישיות שלו, האופי שלו, שונה לחלוטין משל חברו. וזה עניין מהותי, השונות הזאת, שבעצם מבטאת את הייחודיות של כל נברא ונברא. בהקשר הזה אמרתי שבעצם השונות העיקרית, הראשונית, זה בין הבורא והנברא. לא, אז אני אוסיף רגע עוד משהו שהזכרנו, שבעצם כדי שהייחודיות של כל נברא ונברא תוכל להתבטא, אז ממילא מה שנוצר במציאות זה חוסר שוויון, שונות, שמעלה את השאלה של ההיררכיה. כן? האם יש גדול וקטן? זה בעצם השאלה פה של המאור הגדול, המאור הקטון. כלומר, אם שני הדברים אינם שווים, אז ממילא עולה השאלה מי עליון ממי. ובהקשר הזה הייתה פסקה שמאורות הקודש של הרב קוק שרציתי להביא, שהיא נוגעת לעצם ההבדל שבין הבורא והבריאה. וזו פסקה מאוד, מאוד מפתיעה ומטלטלת בפעם הראשונה שקוראים אותה. זה לא סגנון שרגילים לקרוא בדרך כלל, שרב יכתוב כאלה דברים, אבל יש פה איזו הבחנה מאוד עמוקה של נפש האדם. אז הרב קוק כותב ככה, יש יצר הרע נסתר מאוד במעמקי הנפש. זאת אומרת, המושג של יצר הרע אנחנו מכירים. יש באדם כוחות, נטיות אל הטוב, וגם נטיות לדברים פחות טובים. אז במסורת היהודית אנחנו קוראים לזה יצר טוב ויצר הרע, אבל בעצם זה צדדים שונים שיש באדם עצמו. וחז"ל כבר מאפיינים שיש גם סוגים שונים של יצר הרע. יש יצרא דעריות, יצרא דעבודה זרה, כלומר נטיות מסוימות לעבירות מסוג מסוים. אז כאן הרב קוק אומר, יש יצר הרע נסתר מאוד במעמקי הנפש, כלומר משהו שלא גלוי, לא משהו שמבחינים בו במבט ראשון. קנאה מרכבת עצמות, המביאה רפיון ומחשקים לכל רעיון של אורה. כלומר, איזשהו קנאה סמויה, נסתרת, שהיא מחלישה ומחשיכה את כל מה שעשוי להיות מאיר בנפשו של אדם. הקנאה היא מוזרה, רבים לא יכירוה, מפני שישנם כמה גורמים שמונעים את השפה מלהביעה. כלומר, זה קנאה, תכף הוא יגיד מה זה. קשה להעלות את זה אפילו על השפתיים. זה משהו, ולכן לא מדברים על זה, לא מכירים, לא ערים לזה, אבל היא ישנה. בכל זאת דבר שקיים, נרדמה היא במחבואי הנפש האנושית. והיא יוצאת לפעמים בצורות שונות, חוץ מצורתה האמיתית, כדרכן של כל התוצאות של הקנאה שאינן מתלבשות כי אם במלבוש נוכרי ונושאות עליהן תמיד שם זר. תרגום, לפעמים יש נטיות או כוחות באדם, שכשהוא מנסה לדכא אותם, הם מתפרצים במקומות אחרים, והוא לא מזהה את השורש של זה.
כן, אדם מנסה לדכא איזושהי נטייה, איזשהו כוח, איזשהו כוח חיוני שיש בנפשו, הוא מנסה לעצור אותו, לכבוש אותו, לדכא אותו, וזה מתפרץ במקום אחר בצורה מעוותת, בצורה חולנית, ו... וצריך חוכמה מאוד עמוקה, חוכמת נפש מאוד עמוקה כדי לזהות כל מיני דברים שמתרחשים לאדם, מה השורש שלהם בנפש, מאיפה זה בעצם מגיע. אז עכשיו הרב קוק אומר, הקנאה המוזרה הזאת היא הקנאה באלוהים. הוא אומר, יש לאדם באופן סמוי מאוד, הוא מקנא באלוהים. למה? האדם מקנאו באלוהים על עושרו האינסופי, על שלמותו המוחלטת. הוא בורא ואני נברא. זה לא הוגן. זה קנאה מאלוקים, או שזה רצון אנושי להיות מושלם, ושיהיה לי הכל ושיהיה לי טוב? לא, זה הרבה יותר מזה. להיות מושלם ושיהיה לי טוב, זה עדיין דבר עם גבולות. גם אדם מושלם מתי שהוא מת. גם אדם מושלם הוא לא נצחי, יש לו גבול בכל זאת, הוא לא יודע לעוף. לא יודע, כאילו, יש דברים שהוא לא יכול לעשות, כי הוא אדם, כי הוא מוגבל. הרב קוק מדבר על משהו הרבה יותר רדיקלי. שיש באדם באופן מאוד סמוי איזה קנאה באלוהים, כי אלוהים הוא אינסופי, הוא שלם לגמרי, יש לו חופש מוחלט. ואדם מוגבל. כלומר, הפער הבלתי ניתן לגישור בין בורא לבריאה. אני נברא, ואני מוגבל, ואלוהים הוא בורא, הוא כל יכול, הוא חופשי, הוא אינסופי. והרב קוק אומר יש איזו קנאה נסתרת שקשה להעלות אותה על השפתיים, אנשים לא, כאילו, אני מקנא באלוהים, זה נשמע מפגר. ובטח אדם, לא יודע, שהוא דתי וזה, זה כאילו, לא אומרים דברים כאלה. לכן הוא אומר, זה דבר שהוא סמוי, אבל בעצם יש באופן סמוי בתוך האדם את הקנאה הזאת. הקנאה הזאת גורמת עקמימות הדעת וחשכת המחשבה, טמטום השכל ורוגז הרוח, וכשכל האמצעים אינם מספיקים להכיל את זעמה, היא מסיימת בכפירה מוחלטת, כדי להסיר מהנפש הכואב את החולת הריקה ואת העוקץ של הקנאה הדוקר נורא. אין מרפא טוב, אז אחרי זה נדבר על המרפא, פה אני אעצור דווקא. הוא אומר, הוא מסביר באופן הזה גם אה, כפירה. הוא אומר, לפעמים יש אנשים כאלה שהכפירה שלהם באה מתוך הקנאה באלוהים. עכשיו, זה כל כך כואב להם שמעדיפים להגיד שאין אלוהים, מאשר להכיר בקיומו ולהישאר עם הקנאה הזאת. והרב פה ממשיך לתאר מה הבעיות שזה מביא ואיך אפשר לתפוס את זה בצורה... אני לא מצליח להבין את זה כל כך סמוי שלא מזהים את זה, אבל... הוא אומר אבל שאפשר לשים לב לזה אם אתה נותן דעתך לזה, אז איך... כן, אבל עכשיו צריך להתבונן, איפה יש, האם יש לי את הדבר הזה, איפה זה מופיע. זה לכולם. לא, הוא לא אומר שיש את זה לכולם. זה לכולם. יש במעמקי הנפש, יכול להיות דבר כזה, יכול להיות שיש אדם שאצלו זה לא מופיע. זה קצת שכלול של, כאילו, דברים מעולמות הפסיכולוגיה, של קנאת האב. בוא נגיד שניטשה היה חלבי ליד זה. לא, אבל זה קצת ככה, לא? כאילו זה יושב על אותם... נכון, אבל הוא עוד הרבה יותר מזה. זה הרבה יותר, זה לא הקנאה באב, זה משהו הרבה יותר חריף. קנאה בבורא. זה גם חסר מימוש. נכון. זה הכרה, כלומר, הקושי שבזה, זה באמת, זה הכרה במשהו שהוא באמת בלתי ניתן לפתרון, אתה לא תהיה בו. זה לא משנה מה תעשה. נראה לי מאוד קשה להבנה, אלא אם כן יש לך את החוויה הזאת. זהו, וזה לא באמת משהו פסיכולוגי. זה לא אינטואיטיבי. כן, שהוא רווח כמו כאילו, לא יודע, כל אחד, לא מזמן שמעתי על נרקיסיזם, וזה ברור שכל בן אדם בעולם יש לו את העניינים האלה. אבל כאילו זה ממש נכון, לא שם. אז זאת אומרת, זה נושא בפני עצמו שזה לא הנושא שלנו, רק רציתי להביא את זה כי הזכרתי את זה פעם שעברה, שבעצם יש במעמקי הנפש האנושית חוסר הסכמה להיות הקטן. בסדר? לכן זה קשור לפה, כי הלבנה בסוף היא מסכימה להיות הקטנה. כאילו הרב קוק אומר שזה קנאה שהאדם לא מוכן לקבל את היותו נברא. להיות נברא, להכיר בזה שיש מי שברא אותי, זה להכיר בקטנותי. באמת, אבל, לקבל את זה, בענווה. שיש בורא, והוא ברא אותי, ואני מוגבל עם כל זה, וככה אני. זה קשה לפעמים. כן? שיר של רן שריד, אבל... על מה? שריד. איזה? בטיס, יש לה איזה שיר. טוב, לא זוכר עכשיו. אז אני חוזר אלינו. אז... כי יש... בן אדם אחד מסתכל, מישהו שיותר נצלח ממנו,
בשביל הקלות. לא, זה ברור, נכון, לא, זה ברור, אז בסדר, אז אומר, לא נכנסנו עכשיו לפסקה הזאת, אבל יש תופעות שקשה להסביר אותן בדרכים אחרות, והרב קוק פה מציע הסבר באמת חדשני ומפתיע, שיש תופעות שאפשר להסביר אותן דווקא אם מבינים שיש פה את הקנאה באלוהים, שמובילה לכל מיני תופעות אה, של כפירה, של מרידה וכל מיני דברים כאלה. יש עוד מישהו שמדבר על הדבר הזה? שהרב רואה. יש, אצל המקובלים יש כל מיני דברים, אבל זה לא בניסוח הזה ובסגנון הזה, אבל יש. בכל אופן, אז אמרה לפניו, אמרה ירח לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אפשר לשני מלכים שישתמשו בכתר אחד? אי אפשר ששנינו נהיה באותה המדרגה. כן? אחד צריך להיות המולך והשני אחריו. אמר לה, לכי ומעטי את עצמך. והסברנו את זה כהצעה לפרויקט. כלומר, תהי זאת שמוכנה לקחת על עצמה להיות הקטנה, לצמצם את עצמך כדי שהמציאות תוכל, שהזמן יוכל להתחיל, שהמציאות תוכל להתרחש. בעצם כל עוד אין את הקטן וגדול, אז אמרנו, הכל סטטי, הכל עומד במקום, מחכה שתהיה תנועה. כשיש קטן וגדול, כשיש פער, אז נוצרת שאיפה, נוצרת מגמה, נוצרת תכלית, יש יעד להגיע אליו. אמרה לפניו, ריבונו של עולם, הואיל ואמרתי לפניך דבר הגון, אמעיט את עצמי. אמרתי משהו שיש בו היגיון, משהו הגיוני, משהו הגון. למה שאני אמעיט את עצמי? אמר לה, לכי ומשלי ביום ובלילה. כלומר, פה הסברנו את המושג של היום והלילה, של הזמן הגלות והגאולה, שקשור להמשך המדרש פה, שישראל מונים ללבנה, הערכנו בזה הרבה, וזה בעצם האפשרות של הירח, מה שאין לשמש, שהירח נמצא בשמיים גם ביום וגם בלילה. כן, יש זמנים בחודש שהירח מאיר בלילה, יש זמנים שהוא נמצא ביום. כלומר, אף על פי שהוא הקטן, יש משמעות לעמדה של הירח, שאנחנו הסברנו לעמדה של ישראל, הערכים שישראל נותנים גם כשמי שמושל זה אומות העולם, שזה ממשלת השמש, בכל זאת הירח יכול להופיע גם בזמנים הללו ולתת משהו לתרבויות הגדולות. אבל אמרה לו, מה ירבותי דשרגא בתירא, רמא יענה, כשהנר בצהריים הוא לא מאיר כל כך, זה נכון, אני נמצאת גם ביום, אבל זה לא מופיע בצורה שלמה, כלומר, הפעולה של ישראל בתוך התרבויות הגדולות של אומות העולם, היא לא ניכרת, זה סמוי, זה נמצא מאחורי הקלעים. אמר לה, זיל לימנו בך ישראל ימים ושנים. כלומר, בסופו של דבר, ישראל, זה בעצם ההסבר למה שאמרתי עד עכשיו, ישראל מונים בך את שנת החמה והלבנה, מייצג את הזמנים של אומות העולם ושל ישראל. אמרה לי, יום הנמי אי אפשר דלא מנו בתקופותה, כלומר, בסופו של דבר, המצב הרגיל של המציאות, כשישראל נמצאים בגלות, זה שהדומיננטיות של התרבויות של האומות היא זאת ששולטת. ואז הופיעה הצעה חדשה, זיל ליקרו צדיקה דשמך, יעקב הקטן, שמואל הקטן, דוד הקטן. אז פה אמרנו, זה ההצעה לפנות מהמישור הקוסמולוגי, התרבותי, למישור המוסרי. כלומר, כמו הצדיק, שהוא יודע להקטין את עצמו, אז ככה ישראל בין האומות צריכים להיות הצדיק שבין האומות. למה זה חשוב? כי גם אם נראה שמה שמקדם את ההיסטוריה זה הציביליזציות הגדולות, התרבויות הגדולות, עם המלחמות שלהם והכיבושים שלהם והטכנולוגיה והכל, בסוף הקדוש ברוך הוא בוחן את הקריטריון המוסרי של צדיק לעומת רשע, כלומר המגמה המוסרית שאליה העולם הולך. ומה שקובע בסוף אם תרבות היא מצליחה או לא, זה לא ההצלחה החומרית שלה, או התרבותית החיצונית שלה, אלא ההצלחה המוסרית שלה. ותרבויות שנכשלו מבחינה מוסרית, אז הן נידונות לכיליון, והן נעלמות מעל במת ההיסטוריה. ודווקא ישראל עוברים את כל הגלויות, ובכל זאת חוזרים חזרה לתחייה, וזה מה שדיברנו על סוד החידוש, הנושא של קידוש החודש, שישראל מונים ללבנה, שזה היכולת של ישראל להיות קטנים וגדולים, להיות בזמנים של גלות, ואחרי זה בזמנים של גאולה, שזה המאפיין העיקרי הייחודי שלהם. חזיה דלה קמיית ודעתה, ראה שעדיין לא מתיישב בדעתה. עד פה הגענו פחות או יותר בפעם שעברה,
הצדיק, ישראל כצדיקים בין האומות יודעים שהם העיקר. כן, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר לפרעה, בני בכורי ישראל, והקושי שלהם זה לקבל, הקושי של הלבנה פה במדרש זה לקבל את המצב הזה, שרק היא יודעת שהמציאות בסוף עומדת עליה. אבל קשה לה שהאמת לא גלויה. הענווה של הצדיק, או נגיד מסירות הנפש של הצדיק, שהוא מוכן להקטין את עצמו, זה מתנגש עם התביעה לאמת, למוסר, שהדבר הזה יהיה גלוי במציאות. שיראו מי באמת הציר שעליו הכל סובב. אז יש פסוק, זאת אומרת, וצדיק יסוד עולם. כלומר, יש עולם שגם המדרש אומר, כל העולם ניזון בשביל חנין הבני, וחנין הבני די לו בקו חרובים. כלומר, יש איזה צדיק כזה אחד שאף אחד לא מכיר אותו, והוא נמצא באיזה מקום, והוא בקושי מתפרנס מאיזה משהו קטן, ובעצם כל העולם כולו מתקיים בזכות זה שיש את האדם הזה בעולם. המציאות הזאת מצד אחד היא מקסימה, כן? זה יופי, אדם כזה שהוא, כל העולם מתקיים בזכותו, והוא בענווה מוכן להיות בעמדה הזאת שאף אחד לא מכיר בזה. מצד שני, יש פה תביעה שהאמת תתגלה. שאיך יכול להיות שיש צדיק כזה שכל העולם עומד עליו, ואף אחד לא יודע את זה חוץ ממני. כן? ולכן הלבנה עדיין דעתה לא מתיישבת, היא לא מוכנה לקבל מצב שבו יש פער בין האמת המוסרית ובין המציאות. אבל אמרנו, בעולם הזה זה בלתי אפשרי. ולכן התשובה בסוף זה אמר הקדוש ברוך הוא, ראה שלא התיישבה דעתה של הירח, אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו כפרה עליי שמיעטתי את הירח. כלומר, הפתרון הוא, בכל זאת, הירח, הלבנה צריכה להקטין את עצמה, והקדוש ברוך הוא מבקש, תביאו עליי כפרה על שמיעטתי את הירח. והיינו דאמר רבי שמעון בן לקיש, מה נשתנה שעיר של ראש חודש שנאמר בו להשם, אמר הקדוש ברוך הוא, שעיר זה יהיה כפרה על שמיעטתי את הירח. כן? כלומר, הקורבן, החטאת שמקריבים בכל ראש חודש, ואנחנו מכירים שבכל חג מיוחד, בימים טובים, בשבתות, יש קורבן מיוחד, קורבן חטאת, שמקריבים בבית המקדש. אז גם בראש חודש יש קורבן כזה, אבל שם יש איזה ביטוי מיוחד שכתוב לחטאת להשם. כאילו זה קורבן על החטאים של השם. זה מוזר מאוד. אז המדרש פה אומר, החטא במרכאות של השם, זה זה שהוא מיעט את הירח. שהוא אמר ללבנה, לכי ומעטי את עצמך. ואז שיש מאור גדול ומאור קטן. אז כלומר, בעולם הזה אי אפשר שיתגלה המדרגה של הצדיק בצורה אמיתית עד קץ ההיסטוריה. למה אי אפשר? כי אפשר לראות זה למשל אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו, מיד אחרי ברית המילה, מופיע הפרשה של סדום. מה הקשר בין שני הדברים? אז המדרש אומר שבעצם כל זמן שיש את זה בעוד כל מיני מקומות, שחז"ל אומרים על כל מיני דמויות של אנשים שהיו צדיקים במיוחד, שהם מחייבים את כולם. כלומר, יוסף מחייב את כולם. למה? הוא עמד בניסיון עם אשת פוטיפר, שאמרה לו שכבה עימי, והוא ברח ולא שכב איתה. אז עכשיו כל אחד באיזשהו ניסיון דומה שהוא יעמוד ויקשה, יגידו לו, תשמע, היית צריך לעמוד בניסיון, תראה, יוסף כבר עמד בניסיון כזה, למה אתה לא הצלחת? כלומר, ברגע שיש אדם שהצדקות שלו מתגלה, זה באופן אוטומטי מעלה את הדרישה של הרף המוסרי מכל מי שמסביב. מה? האם העבירה שלך היא תקדימית או לא? כן, כלומר היה כבר מישהו שעמד בניסיון הזה לפניך. אז אפשר לראות את זה אצל אברהם, שמיד אחרי פרשת ברית המילה של אברהם, מיד אחרי ברית המילה מגיעים אליו שלושת המלאכים, ואז יש ברצף הסיפור של ויאמר השם זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי כבדה מאוד, ויש עכשיו את הסיפור על המשפט הדין של אנשי סדום, שבסוף סדום ועמורה נהפכים. עכשיו השאלה מה קרה? לפני כן גם אנשי סדום היו אנשים רעים. מה קרה שפתאום עכשיו הקדוש ברוך הוא החליט לדון אותם? אם כל כך קרוב לאנשי סדום פתאום מופיע צדיק כמו אברהם, שעומד בקריטריונים מוסריים מאוד גבוהים, עכשיו כבר אין להם תירוץ להתנהגות שלהם. אז בבת אחת ההתגלות של הצדיק היא, כאילו יש פה איזה תפקיד כפול של הצדיק. מצד אחד הוא מגן על אנשי דורו, וגם רואים שאברהם מתפלל על אנשי סדום מנסה להציל אותם. מצד שני, עצם הקיום שלו ביניהם הוא זה שמעמיד אותם בסכנה, בגלל שהוא מציב דרישה מוסרית שמחייבת אותם לעמוד באותו הרף, ואם הם לא עומדים בו אז מיד הם נידונים כרשעים.
כן? כלומר, להיות ליד צדיק זה מסוכן. כי עכשיו יש נקודת ייחוס. כל הזמן אתה נמדד ביחס אליו. זה לא קל. אפשר, יכול להיות שדווקא בגלל זה, חז"ל הדגישו, טוב לצדיק וטוב לשכנו. כי היה אפשר לחשוב שלהיות שכן של צדיק זה לא טוב. אומר לך, אף על פי כן, שווה לך לקחת את הסיכון בלהיות שכן של צדיק, כי אולי אתה תוכל ללמוד גם מדרכיו ולהיות צדיק בעצמך. למרות שלהיות שכן של צדיק זה גם מסוכן קצת. כי אתה כל הזמן נמדד ביחס אליו. זה גם ההנחיה שיש, תהיה זנב לאריות ולא ראש לשועלים. מכירים את זה? להיות ראש לשועלים, להיות ראש, זה טוב. ולהיות זנב, זה נשמע פחות טוב, אבל אם אתה זנב לאריות, אף על פי שאתה רק נספח ונגרר אחרי אנשים שהם הרבה יותר גדולים ממך, אז אתה תמיד תהיה בעמדה של הקטן, אבל יש לך שאיפה תמיד לגדול אליה, כן? יש איזה פוטנציאל שאתה בסוף תהיה בחבורה טובה, מה שנקרא. אבל הנפש באמת יש לה איזה קושי לפגוש משהו, נכון? כאילו לפגוש משהו שאתה לא עומד בו, לפעמים זה לא קל, אתה, כי זה מציב דרישה גדולה, כן, נכון? אז אתה מעדיף להסתכל הצידה ולהמשיך בחייך. נכון, בסדר, זה החולשה שלנו. כן. אז הדרישה הזה, תעמוד באתגר. כאילו, אל תפחד מהשאיפה להיות גדול. למרות שזה בהחלט מאתגר, זה בהחלט לא פשוט. אז, אז ישראל, הירח בסופו של דבר מקטין את עצמו, הלבנה מקטינה את עצמה, ישראל מקטינים את עצמם ומוכנים להיות קטנים בגלות אצל האומות עד לקץ ההיסטוריה. ו, וזה מסוכן גם, כן? להיות בגלות זה מסוכן, וישראל מוכנים לקחת על עצמם את המשימה הזאת. לאורך כל הדרך שאומות העולם נלמדים לפי המוסריות של עם ישראל. כן. זה הרף האוניברסלי. כן, בייחוד, כלומר, אותם התרבויות שבאו במגע עם ישראל, אז כן. באמת התרבויות הגדולות שאנחנו מכירים שבמערב לפחות, כן? זה התרבויות הנוצריות והתרבויות המוסלמיות שיצאו מתוך המגע עם היהדות, ואימצו גם חלק מהערכים של של ה... של היהודים בצורה חלקית, בצורה מעוותת לפעמים, אבל רואים שזה באמת השפיע. עד כדי כך שהיו חלק מהרבנים שממש אמרו שצריך להישאר בגלות, כי זה המשימה של ישראל בגלות, ללמד את האומות להיות מוסריים, למרות המחירים החריפים שזה עשוי להביא. כן? שזה במובן, זה בעצם היה הוויכוח בין יוסף ואחים. יוסף, כשהוא חולם חלומות, כשהוא חולם על העלומים שמעלים בשדה ושכולם משתחווים לו ושהוא רואה את השמש והירח ו11 כוכבים, למה האחים כל כך מתעצבנים על זה עד שהם רוצים להרוג אותו? כאילו מה, זה נשמע קצת... זה הם, מה? כאילו זה נשמע הם בהתחלה. אוקיי, שככה הם מבינים, ככה הוא גם לא מכחיש את הפירוש הזה, שאומרים, הם והוא וגם אבא שלו מפרשים את זה שכל האחים השתחוו ליוסף. בסדר, אז למה צריך שני חלומות? למה צריך עלומים, שמש, ירח, כוכבים? מה המשמעות של המוטיבים האלה בחלום? אז המשמעות העמוקה של זה, זה שבניגוד, המשפחה של יעקב היא משפחה של רועי צאן. הם לא מגדלים תבואה. בסדר, כשיוסף חולם את זה שהם מעלמים עלומים בשדה, זה לא משהו שהם עושים ביום יום, הם רועי צאן, הם נוודים. לגדל תבואה בשדה זה עבודה אחרת לגמרי. זה להיות איש שדה, שגר במקום קבוע, הוא לא נווד, הוא מגדל תבואה, שנה אחרי שנה, זורע, חורש, זה עבודה מסוג אחר. באותה תקופה, המקום שבו היו עושים דבר כזה, זה היה מצרים. באמת בשנות הרעב יורדים למצרים. במצרים יש אוכל. בארץ כנען, ארץ של נוודים, אין כל כך הרבה שדות באותה תקופה, אין חקלאות ממוסדת, יש עמים נוודים, רועי צאן. אז יוסף חולם על זה שהוא הולך למקומות של המרכזי התרבות הגדולים, ששם יש טכנולוגיה, ציוויליזציה, שיכולה להביא מזון לכל העולם, להביא חיטה לכל העולם. מה? זה נילוס. כן, כמובן, זה אחד לשני, זה גם הברכה, נפגוש את זה בהמשך כשנדבר על הנחש, והכללה של הנחש, ועפר תאכל כל ימי חייך, הכללה של הנחש זה שהמזון מצוי לו בכל עת. אנחנו נראה את זה במדרשים, איזה מין כללה זה. וארץ ישראל לעומת זה, למטר השמיים תשתה מים. זה לא כמו ארץ מצרים שבה יש נילוס שאפשר להשקות. זה ארץ שבה המצב הכלכלי תמיד בסימן שאלה. בכל אופן, אז יוסף חולם שהוא יורד למצרים, למקום שבו יש תרבויות גדולות שיכולות לפרנס את העולם כולו, והחלום השני, השמש והירח ו11 כוכבים משתחווים לי. החלום לא הגיוני, חלומות, הרבה דברים קוראים לא הגיוניים, אבל אם יש בשמיים שמש לא רואים כוכבים.
נכון? אז איך הוא רואה שמש וירח וכוכבים? מה? הצעה? מה זה? היה חלום, הוא יכול לעוף גם בחלום. אה. אז זו תשובה שנייה. הוא ראה שהשמש שוקעת, ועולה הירח והכוכבים. דהיינו, הוא ראה שבשביל לממש את החלום הראשון של התבואה, צריך לרדת לגלות, צריך לעזוב את היום שהשמש תשקע, וללכת לגלות אל הלילה שבו ישראל הם כמו ירח וכוכבים בין האומות. כלומר, יוסף רוצה לכתחילה לרדת לגלות בשביל לממש חלומות גדולים על תיקון העולם מבחינה כלכלית. והאחים, שהם כבר היו בגלות אחת, אצל לבן, בחרן, והם זוכרים מה זה גלות, והם יודעים שבסוף הגלות תמיד רוצים להשמיד אותך, כי לבן בסוף ניסה לרדוף אחרי יעקב ולחסל אותו, אז הם יודעים שהחלומות הפסטורליים של יוסף על גלות שבה הוא יוכל לרדת לכתחילה לגלות כדי לתקן את העולם מבחינה כלכלית וחומרית, הסוף של זה הוא אסון גמור. איך זה קשור למה שאמרתי? היו תלמידי חכמים שרצו להגיד שהתפקיד של ישראל הוא להיות בגלות בין האומות כדי ללמד אותם ערכים, כדי לתקן את האומות, את התרבויות הגדולות. והתפקיד שלהם זה להישאר בגלות. הם רק שכחו שסוף כל גלות זה שיעבוד. שבסוף אחרי שיוסף נפטר, זה מחזיק, החלום של יוסף מחזיק מצוין כל עוד הוא חי. אחרי שהוא חי, אחרי שהוא נפטר, ואחיו נפטרים, וקם מלך חדש על מצרים שלא ידע את יוסף, מתחיל שיעבוד. שיעבוד שמשתמש באותן מערכות שיוסף יצר. יוסף יצר מערכת ריכוזית, שכל מצרים עבדים לפרעה. והמערכת הזאת עצמה בסוף זאת שמשמשת להשמיד את ישראל. הם לא הסכים לקבל את המצרים כעבדים. הם הציעו את עצמם כעבדים, הוא לא הסכים. אבל זה, וישם אותה יוסף לחוק. יוסף הוא יצר את מצרים כבית עבדים. צריך לראות את זה בפסוקים. זה לא הנושא עכשיו, אבל... ובסוף, זה עצמו מה שיעבד את ישראל. כלומר, אם נשארים בגלות יותר מדי זמן, זה מסוכן. אז זה נכון שבזמן שישראל בגלות יש להם תפקיד. תפקיד מוסרי, תפקיד חינוכי, תפקיד ערכי, להביא לתוך התרבויות הגדולות את הערכים המוסריים של תורת ישראל, וחלק מזה אכן נקלט בין האומות, אבל מתישהו צריך לצאת מהגלות. הגלות היא לא המטרה הסופית. היא זמן ביניים. המטרה זה לחזור חזרה לארץ ישראל. שאנחנו נהיה בגלות. לא, עד קץ ההיסטוריה. אנחנו בקץ ההיסטוריה עכשיו. חזרנו אחרי 2000 שנה. 2000 שנה היינו מתים בגלות. חזרנו. זה המושג של ימות המשיח, שישראל אחרי 2000 שנה בגלות, חוזרים חזרה על הבמה של ההיסטוריה של האומות כאומה בין האומות. במשך 2000 שנה לא היינו אומה, היינו מאובן של משהו שפעם היה עם, ועכשיו הוא חי קהילות בגלות, משהו מוזר שאין לו שום דבר דומה בכל התרבות האנושית. אין שום עם ששרד אחרי 80, 100, 150 שנה, העמים שהיו בגלות פשוט נעלמו, נטמעו, התבוללו בתוך העמים שלהם הם הגיעו. עם ישראל הוא הדוגמה היחידה שיש לעם ששרד בגלות כגרעין קטן. באמת לא היינו עם כשהיינו בגלות, היינו קהילות, אז זה היה קהילות בתימן ובכורדיסטן ובמרוקו ובגרמניה ובפולין, קהילות, כל קהילה חיה לעצמה, חיה את חיה במנותק מקהילות אחרות. בכל זאת נשמר בפנים איזשהו גרעין, כמו גחלים, שכשמגיע הרוח ונושבת בהם פתאום משהו מתגלה שהגחל הזה שהיה נראה כבר כבוי, משהו, איזה זיק של חיים נשאר בו בפנים. וזה היה המצב של ישראל בגלות במשך 2000 שנה. וזה פלא שאחרי זה, וזה הנושא של החידוש, שישראל מתחדשים כמו הלבנה, כמו שאנחנו אומרים גם בברכת הלבנה, שהם עתידים להתחדש כמותה. ישראל עתידים להתחדש כמו שהירח בכל חודש וחודש. יש לו זמנים של התמלאות, ואחרי זה זמנים של שהירח הולך ונחסר עד שהוא נעלם, וכל חודש מחדש זה מחזור כזה. וישראל נמשלו ללבנה בהיבט הזה, שיש להם זמנים של מילוי וזמנים של חיסרון. הזמנים של מילוי למשל, אז הזוהר אומר על ימי שלמה, קיים השיא הרע בהשלמות. בימי שלמה היה הירח בשלמות. היה ירח מלא. כל חודש יש ירח מלא, מה הכוונה? לא, הירח, כלומר ישראל שנמשלו לירח, בימי שלמה, שאז היה המקדש בנוי וישראל ישבו על אדמתם ולא היה מלחמות, אז היה הירח מלא. מאז הוא הלך ונחסר ולא מופיע. איפה זה נעלם? מופיע בהבלחות בהיסטוריה במקומות בודדים. ברוב ההיסטוריה שלנו היינו בגלות, היינו במצב של הירח חסר. וזה הולך ומתמלא, זה הולך וחוזר. בהי באייר תש"ח שחזרנו לפה, זה משהו, עוד לא מבינים מה קרה, אבל זה אירוע תנכי. עם ישראל
יצא מהקבר של הגלות, קם לתחייה, וחזר לבמת ההיסטוריה. ואם תפתחו ביחזקאל פרק ל"ז, חזון העצמות היבשות, בניגוד למה שהרבה אנשים רגילים לחשוב שזה מדבר על תחיית המתים, זה מדבר על תחיית האומה מן הגלות. תפתחו שם, זה אומר, בפתחי את קברותיכם עמי, שעם ישראל חוזר מהגלות לארץ ישראל, הנביא קורא לזה תחיית המתים. בגלות היינו מתים וקמנו לתחייה, וזה נס של תחיית המתים. כן. כאילו הגישה הזו שאומרת שלישראל יש שליחות בגלות. יש מה? שלישראל יש שליחות בגלות. כן. אז כאילו אני מנסה להבין כמו שאמרת, אמרת שזה תקופה מסוימת שככל עוד יוסף היה חי בתקופתו, אז באמת היה את השליחות הזו, אז זה גם מקביל לתקופות שהיו אצלנו בהיסטוריה הקרובה. ככל עוד היה מישהו לפני... לא, אז נסביר את זה ככה, יש פה שני נושאים שהם קצת מתחברים, אבל הם לא בדיוק אותו דבר. נושא אחד זה האפשרות להישאר ישראל בגלות, בצורה שהגלות היא לא עם שיעבוד. כלומר, כשיוסף נמצא במצרים הוא בגלות, אבל הוא המלך. אז סוג של גלות שהיא בכבוד ותפארת. זה לא גלות של שיעבוד, של קושי. אדרבה, הוא המושל. וזה דמויות מאוד מאוד חריגות יכולות למלא את התפקיד הזה, מישהו שהוא גם יכול להישאר צדיק כיוסף, גם כשהוא נמצא בתפקידים האלה. והמדרשים גם מעירים על זה, כשיוסף מתגלה לאחים, אני יוסף אחיכם, אני אותו יוסף. אותו יוסף שהייתי אז במצרים, לא שיניתי את הערכים שלי, לא שיניתי את אמות המידה, לא התיישרתי לפי התרבות שבתוכה אני חי, אני אותו יוסף. וזה, בשביל זה צריך להיות באמת, כמו יוסף, שהמסורת קוראת לו יוסף הצדיק, כי זה דמות מאוד חריגה, זה מאוד מסובך, והיו דמויות כאלה גם במהלך ההיסטוריה, דמויות יהודיות שהיו בתפקידי הנהגה ושמרו על, על הזהות שלהם. היה את דון יצחק אברבנאל, היה את דון אגרציה, מה? רבי, נכון, אבל הוא עוד היה בארץ ישראל. זה נכון שזה היה ישראל תחת שלטון רומא, אבל זה היה בארץ ישראל. אני מדבר על מישהו ממש בגלות. תור הזהב אולי קצת. אז בתור הזהב היו כמה, והיו גם בעוד כמה, באמת, בעיקר בספרד, היו עוד כמה דוגמאות לזה, אבל זה באמת חריגים. בסדר? אז זה נושא אחד. נושא השני, זה המשך של הגלות ומתי היא צריכה להסתיים, וזה נושא מאוד מסובך, לא תמיד יודעים לזהות. מתי הגיע הזמן שבו הגלות צריכה להסתיים. כולם מסכימים על זה. נכון. אולי בסדר, תהיה עוד גלות או שזהו. אז זה חז"ל אומרים שלא תהיה עוד גלות. זה פסוק בספר דברים, והיטיבך וירבך מאבותיך, ובירושלמי, במסכת שביעית, אז רבי אלעזר אומר, והיטיבך וירבך מאבותיך, כלומר מה שיהיה לך, משהו יותר ממה שהיה לאבותיך. אבותיך, אף על פי שנגאלו, חזרו וגלו, אתה משאתה נגאל שוב אינך גולה. לא בדיוק בניסוח הזה, ויש לזה עוד כמה מקורות, גם בפסיקתא דרב כהנא וגם בעוד כמה מקומות, שלא תהיה גלות שלישית. דהיינו, החזרה מגלות אדום, מגלות אירופה, היא הגלות האחרונה, ואחרי זה אין יותר גלות. עכשיו צריך לדעת לצאת בזמן, מי שלא יוצא בזמן, וזה נושא אחר, שהוא קשור לחזרה גם של יעקב מהגלות. כשיעקב חוזר מהגלות אצל לבן, והוא מפחד מעשיו שיהרוג אותו. אני מתלבט אם להיכנס עכשיו לכל הנושא הזה. נגיד זה ממש בקצרה, אני לא אכנס עכשיו לכל הדיוק במקורות. יש, כל זמן שישראל נמצאים בגלות, בזמן שעדיין צריכה להתרחש גלות, יש להם הגנה של השכינה שנמצאת איתם בגלות. ברגע שהגיע הזמן לחזור מהגלות, השכינה חוזרת לארץ ישראל, ואז מי שנשאר בחוץ לארץ כבר אין לו הגנה. ואז זה מסוכן, ואנחנו רואים את זה בכל שלב של מעבר מגלות לגאולה, שיש סכנה גדולה. אם זה ביציאה ממצרים, שעמלק בא ותוקף את ישראל לפני שהם נכנסים לארץ, אם זה במעבר אחרי גלות בית ראשון, ולקראת העלייה לבית שני, זה הסיפור של מגילת אסתר, שהמן רוצה להשמיד, להרוג ולהביא את כל היהודים, ואם זה בדור האחרון, שמי שלא עלה לארץ בזמן, נספה בשואה. כלומר, מי שלא מזהה את התהליכים ההיסטוריים, ויודע שהגיע הזמן לצאת מהגלות ולחזור לארץ, הוא בסכנה. מה? ועכשיו כמובן, מי שעד עכשיו עדיין לא רואה את זה אחרי 70 ומשהו שנה, זה כבר באמת בעיה. אבל כל פעם שיש אנטישמיות גואה, אז זה סימן שכן, כמו שיעקב אומר לרחל ולאה, אני רואה את פני אביכן, ואיננו, איך זה הפסוק? כלומר, אחרי הרבה שנים בגלות, שיעקב מצליח, וגם מתחתן, מוליד ילדים, וגם מצליח מבחינה כלכלית, והוא משגשג, ויש לו צאן,
טוב, זה בסוף כן, קראתי לאיפה אה, אז הוא מדבר עם רחל ולאה, ואומר להם, רואה אנוכי את פני אביכן כי איננו אליי כתמול שלשום. משהו השתנה ביחס של לבן. פתאום הבנים של לבן אומרים, אה, לקח יעקב את כל אשר לאבינו, מאשר לאבינו עשה את כל הכבוד הזה, מתחילה האנטישמיות, שהיא סביב הכלכלה וההצלחה הכלכלית של היהודים, זה חוזר על עצמו תמיד. כל העושר שיעקב עושה, זה שייך לאבא שלנו, מתחילה שנאה, מתחילה רדיפה, וזה סכנה, ואז באותו זמן יעקב בורח. בסדר? ואם אני אחזור לנושא שאמרתי מקודם, שהצדיק הוא בעצם מחייב את הרשעים והקריטריון המוסרי, מה ששאלת, זה מעניין בתעמולה הנאצית, אחת הטענות נגד היהודים הייתה שהם הביאו את המוסר לעולם, ולכן צריך להשמיד אותם, נכון? כלומר, היטלר ממש ניסח את זה בצורה כזאת. היהודים הם הביאו לעולם את המוסר, וזה דבר רע. כן, ככה הוא ראה את זה. זה ממש על השואל שלנו? לא יודע מה אתה בסד? כן, שהיהודים הם הביאו, זה קשור גם לפילוסופיה של ניטשה, שהמוסר זה הכלי נשק של החלש. הגרמנים הריצו עוצמה. עכשיו מוסר, הם אומרים זה כלי נשק, מי שהוא לא מספיק חזק בשביל לנצח, אז הוא ממציא את המוסר, כדי להצליח להתגבר, והמוסר הוא כובש את כוחות החיים, הוא מדכא את כוחות החיים, הוא לא מאפשר לאוברמנש, לאדם על, להתגלות בכל העוצמה שלו. ולכן המוסר זה דבר רע, כי הוא מחליש את האדם, הוא מצמצם את האדם, הוא מכווץ את האדם, אז צריך להשמיד את היהודים האלה שהביאו לעולם את המוסר. כן, זה ממש הנקודה הזאת. כלומר, לא רוצים את הצדיק הזה שיהיה בתוכנו. אבל זה באמת מי שלא יצא בזמן, אז משמידים אותו, כן, בגלות. האומות עצמם בסוף קמות כנגד ישראל. לכן ההסכמה של ישראל להיות בגלות בין האומות זה מסירות נפש ממש, כי זה מסוכן. הרבה פעמים נהרגנו בגלל זה. אז אני רק אסיים את הנושא הזה של המדרש, שבסוף השעיר של ראש חודש, הוא מכפר על חטאים, לפי ההלכה אמרנו, על חטאים שלא ידוע מי חטא אותם, שאי אפשר לייחס אותם, שאין להם כתובת. כלומר, בעיקרון, אדם שחטא, הוא בעצמו צריך להביא קורבן חטאת על החטא שהוא עשה. אבל חטא של ראש חודש זה חטאים שנעשו ולא נודע מי עשה אותם. חטאים שנעשו בלי שנודע מי עשה אותם. וזה, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, זה עליי. דהיינו, חיסרון שבמציאות, רע שיש במציאות, כל רע שיש בעולם שאי אפשר לייחס אותו לאף גורם, אי אפשר להגיד הרע הזה הוא כי פלוני עשה ככה וככה, זה פשוט הרע שהוא במציאות מצד היותה נבראת. בעצם הבריאה יש איזשהו הכרח לצמצם את העוצמה של המציאות, והצמצום הזה הוא מקור החסרונות שבמציאות. מקור הרע שבמציאות, ועל זה מעצם בריאת העולם, וזה הכרחי לקיום העולם, יש איזשהו רע ששייך לעצם הקיום, הפער שבין התכנון של הקדוש ברוך הוא לבין המימוש שלו בעולם העשייה, זה שבתכנון צריך להיות שני מאורות גדולים, ובפועל יש מאור גדול ומאור קטן, זה הקדוש ברוך הוא אומר, זה אני לוקח על עצמי. הפער, החסרונות שיש במציאות, הרע שיש במציאות, שהוא נובע מעצם קיום המציאות, זה הוא מבקש, כביכול הוא מודה באשמה לגבי הרע הזה, והוא מבקש שנביא עליו כפרה, וזה קורה, אמרנו, בראש חודש, כאשר הירח נעלם, האור שלו מצטמצם, החיסרון הזה מורגש, ואז אלוהים מבקש מהאדם להיות שותף בדבר הזה. כלומר, זה לא סתם אלוהים אומר, טוב, זה חטא שאני עשיתי, אומר, תביאו עליי כפרה. כלומר, תהיו מוכנים לשותפות הזאת, תהיו מוכנים לחיות בעולם שיש בו חסרונות, מכוח הידיעה שמתישהו החסרון הזה יתוקן. כביכול בעולם הבא זה הירח והשמש הם באותו דבר. כן. בעולם הבא, שני המראות הם גדולים. כי רק בעולם שלנו, בגלל המצב שלו, של הפער שלו ממחשבת הבורא, אז יש את הפערים האלה. אבל באמת המצב השלם, מחשבת הבורא, או מה שאנחנו קוראים לו, העולם הבא, אז הכל הוא מתאים בדיוק למחשבה של הבורא, ושם שני המראות הם גדולים, שם אין פער, שם אין הבדל, שם אין רע. שם יש שוויון. כן? על שוויון אמיתי. אז מה, כולם נראים אותו דבר? אז יש פסוק בישעיהו, הזכרנו אותו, שכתוב, והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים כאור שבעת הימים. כלומר, גם אז יש בכל זאת הבדל המדרגות, אבל זה כבר לא באופן של רע ושל חיסרון.
זה הבדלים של ריבוי אור. זה משהו אחר. מקווה שהיא לא תתלוננה אז. מה? אז, אז ישראל מוכנים לקחת את זה מכוח הידיעה שזה מצב זמני, שאחרי העולם הזה מגיע העולם הבא, שאחרי המצב של הפער יש מצב שבו הפער הזה מושלם ויש תיקון, שבסופו של דבר העולם יתאים לתכנון של הבורא, ויגיע להשלמה שלו. ולכן אין פה ייאוש, יש פה מתח, יש פה ציפייה, יש פה דרמה, אבל ישנה תקווה, יש תכלית, יש מגמה, זה הולך לאנשהו, יהיה תיקון בסוף לעולם. ורק נתפור שוב את הנושא שהצמצום הזה, הקטנה שנעוץ בשורש של הקיום, המטרה שלה זה כדי שיהיה אפשר בסופו של דבר להביא לתיקון, כדי שתהיה מציאות שיש בה עבודה ושאיפה לקראת ההשלמה, שתהיה דינמיות, כן? שלא יהיה מצב שהוא סטטי. ובאמת בסופו של דבר, על יסוד הפסוק בשיר השירים, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, שזה ביטויים של חיבה שהקדוש ברוך הוא אומר לכנסת ישראל, אז המדרש אומר, אל תקראי תמתי, אלא תאומתי. כביכול הקדוש ברוך הוא רוצה לברוא בריאה שהיא תאומה שלו, שהיא זהה לו, שהיא שווה לו. זה מתחיל בתור פער, אבל המטרה זה בסוף יונתי, תמתי, שהבריאה תוכל להגיע למצב שהיא כביכול פנים בפנים מול הקדוש ברוך הוא, כאילו שווים. כן? אבל פינת אלוהים תחלוף. כן? זה כן יש לה מימוש בסוף. לא, נגיע לזה יותר, הנחש, מה שהוא אומר לאדם וחווה זה, וייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. הוא פרט בדיוק על המיתר הזה. אתם תהיו כמו אלוהים. עכשיו זה ברור, זה לא יכול לקרות אף פעם. כי יש בורא ויש בריאה, וזה לא אותו דבר. והבריאה לא יכולה להיות בורא. אבל עדיין יש מצב של השלמה, שבה הפער הזה הוא לא נחווה כדבר שלילי, אלא כדבר חיובי. שיש השלמה, נגיע לזה בהמשך. צריך שנדבר על הנחש. לא, אני עושה את השאלה. מה? אז סתם שאלה, כמו האבן שלא יכול... אם הבורא לא יכול לברוא עוד בורא, בורא. אי אפשר. זה לוגית, זה לא... כי בורא בהגדרה זה משהו שאין זולתו. אם יש שניים, אז זה לא זה. למה? אולי, טוב, אולי בהגדרה. כי מה? בורא לא יכול להיות נברא, ואם הוא כן. משהו שבראו אותו, אז הוא נברא. גם אם הוא... אבל אם בורא יכול, זה בדיוק, קיצור, זה נכנס בסדר, האם אלוהים יכול לברוא משולש שהוא מרובע? לא, כי לא. משולש מרובע זה לא אותו דבר. יפה, בורא ובריאה זה לא אותו דבר. לא, זה לא. אז מישהו נברא, הוא לא יכול להיות בורא. לא, כן, זה לא, בדיוק אותו, זה נקרא, בשפה של הראשון זה נקרא נמנעות. דבר שבלתי אפשרי, הוא לא יכול להיות. פשוט בהגדרה, זה לא... זה שאלה חסרת פשר. כאילו, האם משולש יכול להיות מרובע? לא, כי זה משולש וזה מרובע, זה פשוט שני דברים שונים. אם הוא יהיה מרובע, אז הוא לא יהיה משולש. אז בורא זה בורא, מי שהוא נברא הוא לא בורא. אז אם בורא מישהו אחר, אז המישהו האחר הזה הוא לא יכול להיות בורא, הוא נברא. זה מה? בדיוק, הוא נברא. אבל אם הוא יכול לברוא דברים, אז הוא בורא. לא, אז הוא יכול ליצור, כן. בנו קצת מן היצירה, קצת מן ה... יצירה, עשייה, כן, בריאה לא. אבל, כן, אבל... לא, אני לא מבין למה התכונה כביכול נקרא לזה תכונה של לברוא דברים, זה אומר, אם יש לך את זה, אז אתה בהכרח לא נברא. למה? לא, זה קשור מכונה שמייצרת מכונות. אה, אפשרי. כן, זה קשור ליצירה, אתה גם אותה. זה יש מי יש. בסדר. אז זה טוב, נגענו בזה בשירים הראשונים של מה זה בראשית ברא, מה זה המושג ברא. בסדר, זה לא, שאלה לא חדשה. לא, יש... מה זה? חכים לחיות. נגיע לזה. טוב, אז הצמצום בעצם של הירח, בעצם הצמצום במציאות כולו, זה מקור החסרונות שבמציאות, וכל בריאה ובריאה מוגדרת דווקא על ידי החיסרון שמיוחד לה. יש ברכה שהם מברכים אחרי ששותים מים, למשל, בורא נפשות רבות וחסרונן. אז בדרך כלל מפרשים שהקדוש ברוך הוא ברא נפשות רבות, וגם את כל מה שכל אחד ואחד צריך בשביל להשלים את חסרונו. אבל אפשר גם להבין, בורא נפשות רבות וחסרונן. כל הנפשות הרבות מאופיינות כל אחת על ידי החיסרון שלה בעצמה. כלומר, מה שחסר לי מגדיר את הדברים שאליהם אני שואף.
את הרצונות שלי, את מי שאני... מה? חיסרון נברא, צריך כן? למצוא אותו. מאיר הראינו מפורש. מה? חיסרון נברא, הוא קיים, צריך למצוא אותו. כן. כלומר, כל נברא הוא לא שלם, יש לו חיסרון. רק מה שמיוחד פה זה להגיד שהחיסרון הוא זה שמאפיין את הייחודיות של כל נברא ונברא. מה שחסר לאדם מסוים, זה מה שמגדיר מי שהוא, מגדיר את מה שהוא מחפש בחיים, את מה שהוא שואף אליו, את האידיאלים שלו, את הערכים שלו, זה הכל מוגדר מאותה שאיפה פנימית שיש לו להשלים את החיסרון שיש לו. זה אני חושבת שהוא אופן חלומות שלו. מסוכן. הוא ברא גם את הנפשות, הוא ברא גם את החיסרון שלו. וגם את מה שמשלים את החיסרון שלהם. לא, אין משהו באמצע. מה? לא, הוא ברא את הנפשות עם החיסרון שלהם, וגם את אותו הדבר שהילדים יכולים להשלים את החיסרון שלהם. אז יש איזשהו מנגנון. כן? מה? אז כאילו החיסרון הקיומי של כל נברא ונברא זה מגדיר את השאיפות שלו, את הרצונות שלו, את האידיאל שלו. זה נכון גם ברמת הפרט וגם ברמת הכלל. וכיוון שרוצים להגיע לחיות אז נגיד את זה בקצרה, שאפשר לראות, נדבר שנייה רגע על התרבויות הכלליות. למשל, התרבויות הנוצריות, שעל פי חז"ל, הטיפולוגיה שמאפיינת אותן זה, כן, עשיו הוא אדום, אדום זה רומא, רומא זה אחרי זה התנצרה, אז כאילו עשיו זה הנצרות, ישמעאל זה האסלאם. מכירים את זה? עד כאן כבר, בסדר. אז עשיו, שיצחק מברך אותו על חרבך תחיה, הוא איש דמים. ובאמת, הנצרות הביאה המון מלחמות לעולם. ומה הערך שהנצרות דוגלת בו? אהבה. החסד, החמלה, נכון? מסתכלים על ההיסטוריה של התרבויות הנוצריות, זה לא נראה זה מה שחסר להם. זה מה שהם היו רוצים להיות, כיוון שהם בקצה השני. והאסלאם, ישמעאל, הוא בנו של אברהם, איש החסד, חסד הוא יודע. הוא מכניס אורחים, זה בטבע שלו, מה חסר לו? חסר לו דין. לכן האסלאם, היא באה להשלים את הנקודה הזאת, וזה דת שכל כולה דין. דין מוחמד בחרב, אנחנו מכירים גם את הביטוי הזה. האסלאם משליט את עצמו על העולם על ידי החרב, כיוון שהנטייה שלו זה דווקא לצד החסד, אז הוא מנסה להשלים את עצמו על ידי הדין. והמהר"ל מגדיר שכל תרבות, הוא מביא את זה על פי המדרש, שהשר של אותה אומה, או המלאך של האומה, או נגיד הכוח הרוחני, הערך הרוחני של אותה אומה, זה אותו דבר שהוא ההפך שלה. כלומר, מה שחסר לה, לזה היא שואפת. מה היהדות? אז מה ישראל? מה הערך של ישראל שואפים לה? מה חסר? נו? אז יש את זה בפרשה האמת שנקרא השבוע, בפרשת ויחי, שיעקב קורא לכל הבנים שלו, ויקרא יעקב אל בניו ויאמר האספו והגידה לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. הוא רוצה שהם יתאספו אליו והוא יגיד להם מה יהיה באחרית הימים. ואחרי זה כשהם מתאספים אליו, רואים שהוא לא אומר להם שום דבר על אחרית הימים, הוא רק נותן להם ברכות. מה קרה? מי זוכר מה אומר המדרש על זה? מה? נעלמה ממנו רוח הקודש, הסתתם ממנו הקץ, למה? הוא חושב שאחד הבנים שלו לא תמיד. שמישהו חטא. כן. יפה, אבל חטא במה? זה השאלה. אני אעשה... רש"י פה אומר, אספו ויגיד אליכם, ביקש לגלות את הקץ ונסתלקה ממנו השכינה. והתחיל לומר דברים אחרים. אז בלשון שהוא קורא לבנים שלו, מה הוא אומר להם? האספו ויגיד אליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. ואז מסתלקת השכינה וחושב שאולי יש חטא. עכשיו מה הוא רצה מהם שיקרה? האספו. תתאספו. שיתאחדו. והוא חושב שאולי יש בהם חטא שקשור לאחדות. הרי זה היה הבעיה גם בין יוסף והאחים. על פי המדרש, זה לא הפסוק שמופיע פה, זה פסוק מספר דברים. מה ענו לו האחים? שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. כשם שאין בלבך אלא אחד, כך אין בלבנו אלא אחד. אז מסביר המהר"ל, הערך של ישראל זה האחדות של הערכים. הם רוצים איזון נכון בין החסד ובין הדין. בין האהבה לבין עשיית הצדק. זה שני ערכים נכונים. אתה יכול לתפוס בערך אחד, וזה יהיה אמיתי ונכון, אבל זה רק ערך אחד. ישראל רוצים לתפוס את שני הערכים ביחד, ולהגיע לאיזון נכון והרמוני ביניהם. האמת? זה נקרא אמת. זה מידתו של יעקב. זה נקרא
זה נקרא רחמים גם, וזה נקרא אחד. בסדר? אחדות. והמהר"ל מוסיף הערה עירונית, לכן תמיד בעם ישראל יש מחלוקות. כי זה מה שחסר לנו, אחדות. זה משימה קשה, זה לוקח 2000 שנה, כן? זה משימה רצינית, להביא אחדות. אבל שמע ישראל, השם הוא השם אחד, זה מה שאנחנו אומרים, השם אחד. ויש מקמך ישראל גוי אחד בארץ, מה? זה מאפיין של כל האומות. מה? אז הוא אומר בישראל בייחוד. בישראל בייחוד, בגלל ש... שונאים ושים, רוצחים אחד את השני. מה? ישראל... בסדר? לא, וגם רגע אחרי, אז יעקב מברך אותם, כל אחד בברכה הייחודית שלו, וכאילו... זה בגלל שהאחדות אסור לה לטשטש את הייחודיות של כל אחד, אחרת זה לא באמת אחדות אמיתית, זה לא באמת לתפוס בערכים, זה להגיד, הדרך לייצר אחדות בין הערכים, זה אם כל ערך יהיה טיפה מוחלש, טיפה נוריד את הווליום, ואז יסתדר, אוקיי, אבל זה לא באמת זה. השאלה זה האם כל ערך, כפי שהוא במלוא העוצמה שלו, עדיין יכול להסתדר עם הערכים האחרים. זה המשימה של ישראל. הוא בירך אותם גם לפי חסרונות, מעניין. כן, כן, זה טוב, זה לימוד, אם היינו לומדים את פרשת שבוע, אז היינו לומדים את הברכה, ואיך כל אחד, הברכה שלו זה התיקון של הנקודות שלו. תסתכלו ברש"י, יש הרבה מדרשים מאוד יפים על הנושא הזה. טוב, אז עכשיו, לפני שנעבור ליום החמישי, אז רק ניתן איזשהו מבט על, בסדר? על היום הרביעי. עד עכשיו בעצם ראינו בימים ראשון, שני ושלישי, מעבר מהמופשט יותר אל המגושם יותר. כן, ביום הראשון, מה היה לנו? אור. ביום השני, כן, ביום הראשון הזה אור וחושך. ביום השני, רקיע, מים, דברים קצת יותר מגושמים. ביום השלישי, אדמה, כן, ארץ, תראה היבשה. עכשיו ביום הרביעי, אנחנו שוב חוזרים לאור. נכון? יהי מאורות. אז מה ההבדל בין היום הראשון ליום הרביעי? אור אחר, השינוי בין ההתחלה של זה לסוף. נכון, אמרנו ששם זה אור ופה זה מאורות. בסדר, אבל מה ההבדל בין אור למאורות? לא, להבדיל בין היום ובין הלילה, ואז להבדיל בין האור ובין החושך. נכון, אבל אני אגיד את זה ככה, היום הראשון, השני והשלישי מקבילים ליום הרביעי, חמישי והשישי. עכשיו השאלה, מה ההבדל? מה זה מאורות? כאילו, הורדה של זה. אור, מה? זה כלים, קודם כל נכון, זה כלים ולכן האור מצטמצם, ולכן ראינו שהמאורות פה הוא מאורות חסר, מלשון מארה, כלומר כשהאור צריך להתגלה בתוך כלים, אז הוא בהכרח צריך להצטמצם כדי שהוא יתאים למידה של הכלים. זה מידה אחת, וזה בעצם כל המדרש הזה של הירח שעליו דיברנו, שהאור הזה מצטמצם, אבל מאורות זה אור בתנועה. נכון, יש, האור של היום הראשון הוא פשוט אור. עכשיו המאורות זה השמש, היא זזה, זה אור שבתנועה. אוקיי? אז לפי זה, ביום השני פגשנו מים, נכון? מים ורקיע. אז מה נצטרך לפגוש ביום החמישי? מים ורקיע בתנועה. מה זה מים זזים? נחל, נהר, דגים? מה זה רקיע זז? ציפורים? תראו, ביום החמישי, ישרצו המים שרץ נפש חיה ועוף יעופף על הארץ על פני רקיע השמיים. אז המים צריכים להוציא שרץ נפש חיה, זה הדגים ועוף. טוב, מה היה לנו ביום השלישי? אדמה וצמחים. אוקיי, אז מה זה צמחים זזים? מה? כל בעלי החיים. תוצאי הארץ, נפש חיה, כל בעלי החיים זה צמחים זזים. מה זה אדמה זזה? אדם? בסדר? אז בעצם הימים ראשון, שני, שלישי מקבילים לימים רביעי, חמישי, שישי, רק עם התוספת של התנועה. שזה מה שדיברנו פה במדרש של הירח, שהכניסה של האור לכלי מייצר צמצום שמייצר את הדינמיות, את התנועה. עד עכשיו היה 3 ימים שבהם קרו כל מיני דברים, אבל הכל סטטי. עכשיו דברים מתחילים לזוז. זה כאילו חזרה, סבב ב' על אותם דברים, רק הפעם עם תנועה. אבל גם תדשי הארץ דשא וכאילו ומוציא פרי, וזה גם סוג של תנועה, לא? זה כוח חיוני, אבל העץ לא הולך לשום מקום. הוא נשאר איפה שנטעו אותו. זה נכון שיש פה כבר צמיחה, זה יותר מאשר מים ויבשה שממש דוממים. נכון, יש פה התחלה של איזו תנועה, אבל זה עדיין עומד במקום. לעומת החיות, בעלי חיים, ציפורים, דגים, זה כבר ממש תנועה. אז בעצם יש פה, המעבר הזה מהסטטי אל הדינמי, אל התנועה, יש בו, זה שתי דרכים, האופן הכפול שבו התרבויות האנושיות תופסות את העולם. באופן סכמטי כללי, התרבויות של המזרח מקדשות את הסטטיות.
את המנוחה, את אי התנועה, את ההשקטה. נכון, הרבה גם מהטכניקות של מדיטציה, שזה זה להגיע להשתקה, לדמימה, משהו שלא זז, זה האידיאל אצלם. השינוי הוא תמיד רע, הוא מביא לתוצאות לא טובות, צריך להגיע למצב שאתה מגיע להתאפסות. לעומת זה התרבויות המערביות, שדוגלות בתנועה, קדמה, התפתחות, יש איזה יעד להגיע אליו. אז אפשר לומר בצורה כזאת שהתרבויות המזרחיות זה שייך לימים ראשון, שני, שלישי, והתרבויות המערביות רביעי, חמישי, שישי. מה? נכון, כן, אבל זה נותן פה איזשהו אפיון. עכשיו, מה בכל זאת ההבדל בין הימים ראשון, שני, שלישי לרביעי, חמישי, שישי? אחרי היום השישי, מה מגיע? שבת. אחרי היום השלישי אין שבת. למה? לא כי- הושלם. מה? לא רק כי לא הושלם, כי זה לא הולך לשום מקום. לא. אין יעד, אין תכלית של ההלכה, אם זה העולם של העצירה, של הדממה, של הסטטיות. לעצור. אז, עכשיו אז השאלה אם זה שבת. אז מה ההבדל בין המנוחה של שבת? שבת זה יום המנוחה. מה ההבדל בין המנוחה של שבת לבין שלושת הימים הראשונים שהם כל כולם מנוחה? שבת זה מנוחה שהמערכת כבר רצה עם עצמה. כאילו יודעת לעבוד לבד. כלומר, מנוחה שאחרי עמל היא לא כמו מנוחה סתם, נכון? יש מנוחה, ויש בכל הציוויים שיש על השבת בתורה, זה תמיד מופיע אחרי 6 ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי תשבות. זה שביתה, מנוחה שבאה אחרי פעולה. זה לא אותו דבר. כן? יש בזה טעם אחר לגמרי. ואז איפה ישראל נמצאים? רגע שנייה. של התנועה? כאילו, תנועה ואז מנוחה. אדם אז- בגלל. תעשה מלאכה. אז המדרש אומר שכל הימים יש להם בן זוג, חוץ מן השבת. כי יש, היום ראשון יש לו את הבן זוג שלו שזה הרביעי. יום שני יש לו בן זוג, כן, חוץ מהשבת, אין לה בן זוג. אמר לקדוש ברוך הוא לשבת, ישראל יהיו הבן זוג שלך. כלומר, אם יש את התרבויות המזרחיות מצד אחד, המערביות מצד אחר, ישראל זה לא פה ולא פה, ישראל עם השבת. ולפי, יש כמה דרכים להבין איך השבוע מתארגן סביב השבת. אנחנו רגילים בדרך כלל לחשוב על זה ששבת הוא בסוף השבוע. נכון? יש כאילו מראשון עד שישי ובסוף מגיע השבת. אבל יש גם אפשרות לתפוס את שבת כמי שנמצאת באמצע. הדימוי הוא דימוי של מנורה. יש את הקנה האמצעי, שזה השבת, ויש 3 ימים מפה ו3 ימים מפה. ויש לזה גם ביטוי בהלכה. למשל, בכל מוצאי שבת צריך לעשות הבדלה. מי שלא עשה הבדלה במוצאי שבת, עד מתי הוא יכול לעשות הבדלה? עד יום שלישי. כלומר, מהשבת, הברכה, ההערה של השבת נמשכת עד יום שלישי, שם זה נגמר. ומצד שני, כבר מיום רביעי מתחילה ההערה של שבת, יש זה למשל בשיר של יום רביעי, כל יום ויום בבית המקדש היו אומרים איזה מזמור אחר מפרק תהילים, אז שיר של יום רביעי, בסופו יש מנהג של חלק מהקהילות, מוסיפים פתאום 3 פסוקים הראשונים של לכו נרננה להשם, נריע לצור אישנו, שזה הפסוקים של קבלת שבת. מה הקשר? יום רביעי מתחילה הערת שבת, מתחילים להזכיר, אנחנו הולכים לקראת שבת. אז יש בעצם רביעי, חמישי, שישי מהצד הזה, שבת באמצע, ואז ראשון, שני, שלישי. זה דרך אחרת להסתכל על בעצם השבוע כששבת היא באמצע. מה? מתחילים לבשל ביום רביעי. זה מי שמאורגן ומסודר. אנחנו בדרך כלל רק ביום שישי עושים קניות, אז אני לא יודע. תלמדי אותנו איך עושים את זה. וזה מה שאומרים גם בפיוט בלכה דודי, ששבת היא מקור הברכה. כלומר, והזוהר אומר, כל הימים מתברכים ממנה. כלומר, היא כאילו באמצע והיא משפיעה את השפע שלה לכל הימים. אבל העובדית זה תרבויות המערביות בישראל. כאילו, גם להם יש יום מנוחה. ראשון, שבת. נכון, אנחנו נדבר על זה כשנגיע לשבת. מה ההבדל בין האסלאם שהיום שלו זה שישי, לבין הנצרות שהיום שלהם זה ראשון, וישראל שהיום זה שבת. שישי, שבת, ראשון, יש לזה הרבה משמעות. מה? כן, כן, עוד נדבר על זה, לא עוד הרבה זמן, עוד כמה שיעורים יש נגיע. עניין לקרבה של כאילו שישי הכי קרוב לשבת, ראשון הכי קרוב לשבת. כן, ככל שיותר קרוב לשבת, אז ההשפעה של קדושת השבת יותר ניכרת. אגב, גם גיאוגרפית, ארץ ישראל היא בין המזרח למערב. לפעמים מחשיבים אותה חלק מאירופה, לפעמים חלק מאסיה, לפעמים חלק מאפריקה, היא בדיוק בנקודת ממשק של בין התרבויות. גם מבחינה היסטורית, גם מבחינה תרבותית. גם אקלים, נכון. טוב.
וירא אלוהים כי טוב. וירא בבוקר יום רביעי. אפשר להתקדם. ויאמר אלוהים, ישרצו המים, אז אני עכשיו בפרק א', פסוק כ'. אנחנו מתחילים את היום החמישי. שכבר נתתי לכם ספוילר, שמה שנברא בו זה מים זזים ורקיע זז, שזה הדגים והעופות. ויאמר אלוהים, ישרצו המים, שרץ נפש חיה, ועוף יעופף על הארץ, על פני רקיע השמיים. ויברא אלוהים את התנינים הגדולים, ואת כל נפש החיה הרומסת אשר שרצו המים למיניהם, ואת כל עוף כנף למיניהו, וירא אלוהים כי טוב. ויברך אותם אלוהים לאמור, פרו ורבו, ומילאו את המים בימים, והעוף יירב בארץ, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום חמישי. טוב, אז פה יש... מה התפקיד של נפש פה? אז הנפש, טוב, זה תחילת החיים. כמו שאמרנו, עד עכשיו לא היו חיים. ביום השלישי היה צומח, היום הרביעי היה מאורות, חיים עוד לא הופיעו. פה זה היום הראשון שבו מופיעים חיים, ביולוגיים, בעלי חיים. זה נפש. נפש חיה, גם על הארץ נפש חיה, תוצאים. מה זה נפש חיה? וגם על תנינים נפש חיה. איזה כתוב זה? למה? לא, אז בוא נפרק, בוא נראה על מה כתוב נפש חיה ועל מה לא. זה לא על כל דבר. אבל בגדול נפש חיה, בצורה הכי פשוטה, בעלי חיים, מה שחי, כן, מה שיש בו נפש, תנועה. ויאמר אלוהים, ישרצו המים שרץ נפש חיה, ועוף יעופף על הארץ על פני רקיע השמיים. אז זה התוכנית. בסדר? אז יש פה שני דברים. שהמים ישרצו שרץ נפש חיה, וגם שהמים ישרצו כנראה את העוף שהוא יעופף על הארץ על פני רקיע השמיים. עכשיו תראו ברש"י, נפש חיה, שיהא בה חיות. בסדר? זה הפירוש הפשוט. כלומר, בעלי חיים. אז פה מדובר על שרץ נפש חיה, זה הדגים. בסדר? כי זה השרץ של המים. ישרצו המים שרץ נפש חיה. זה עדיין לא החיות והבהמות, שאותם אנחנו נפגוש ביום השישי. לא, הדבר השני זה ועוף יעופף על הארץ, נכון. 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 אז רש"י אומר, סתם, מה זה שרץ? כל דבר חי שאינו גבוה מן הארץ קרוי שרץ. כלומר, דבר שהוא, כמו שהיום אנחנו אומרים, שרצים, כל הדברים שהם על הארץ. בעוף, כגון זבובים, בשקצים, כגון נמלים, וחיפושים ותולעים, ובבריות, כגון חולת ועכבר וחומת וכיוצא בהם וכל הדגים. כלומר, כל דבר שהוא לא מתרומם, אין לו, הוא לא גבוה מעל הארץ, הוא נקרא שרץ. כלומר, עכשיו אנחנו מגלים שגם בבעלי החיים יש מדרגות. ומה שיותר קרוב לארץ ויותר נמוך, הוא גם מבחינה ערכית הוא נחשב נמוך יותר. אז זה שרץ. זה הבריות שקרובות לארץ. מי שגם הדגים. מה? כן, כי הדגים הם בתוך המים. כלומר, אתה לא רואה אותם. כן, הם רחוקים. נכון, אבל הם מתחת לארץ. זה נקרא, כן, אז זה נקרא שהם מתחת לארץ. היית מחשיב, לא יודע, לוויתן כנחות יותר. בדיוק באתי לשאול, לוויתן זה גם שרץ? אז בואו נראה, בפסוק הבא. זה מה שלא נברא טוב. ויברא אלוהים את התנינים הגדולים. ואת כל נפש החיה הרומסת אשר שרצו המים למיניהם, ואת כל עוף כנף למיניהו, וירא אלוהים כי טוב. אז פה יש פער בין מה שאלוהים אמר, שזה ישרצו המים שרץ נפש חיה ועוף יעופף על הארץ, ובביצוע יש את נפש החיה הרומסת אשר שרצו המים למיניהם, שזה הדגים, ויש את כל עוף כנף למיניהו, אבל יש לנו עוד משהו נוסף, שזה התנינים הגדולים. בסדר? שזה... מה זה רומסת? רומסת מה שראינו ברש"י, זה השרץ, משהו כאילו כמו כשאתה רומס ברגליים שלך, זה כאילו משהו קרוב לקרקע. כל הדברים ביום הבא אנחנו נראה את הבהמות, בסדר? שהם כבר, יש להם גובה, לא יודע, אריות, פרות, זה לא דברים שהם צמודים לקרקע, הם כבר יותר עליונים מבחינה פיזית, הקומה שלהם גבוהה יותר, יש לזה גם ביטוי ערכי. עד שבסוף נפגוש את האדם שהוא בכלל, הוא הולך על 2 ולא על 4, זה כאילו עוד יותר מרוחק מהקרקע מכולם, נצטרך לדבר על המשמעות של זה. כלומר, ככל שאתה יותר קרוב לארץ, לקרקע, זה משהו יותר בהמי, יותר חייתי, פחות מוסרי.
ככל שמתנתק יותר מהקרקע, אז יש בו ממד יותר מוסרי, יותר עליון, שמתגלה עד שבהופעה שלמה של זה באדם. שהוא ממש מנותק מהקרקע, הוא הולך על השתיים ולא על ארבע. אז הנה רש"י אמר, זה נקרא זה שרץ העוף. יש שרץ המים, יש שרץ העוף, יש שרץ האדמה. כאילו כל אחד מהתחומים הללו יש בתוכו מדרג של חיות עליונות יותר ועליונות פחות. הציפורים הם הכי גבוהים, כאילו, לא, בגלל שהציפורים, המקום שלהם זה הרקיע. ועוף יופף על הארץ על פני רקיע השמיים, כלומר זה מקומם. הביטוי, כלומר חיה שהיא אמורה להיות על הארץ ומסוגלת להתנתק מזה, זה ביטוי לאיזשהו אי כפיפות למערכת הטבע. אבל העופות זה כאילו, זה מקומם, השמיים. למרות שכן צריך להגיד שהזוהר אומר מה זה עוף יופף על הארץ, זה המלאכים. שכתוב עליהם שיש להם 6 כנפיים לאחד, בשתיים יכסה פניו, בשתיים יכסה רגליו, ובשתיים יעופף. כן, בספר ישעיהו. לכן אומר יעופף, יעופף, אז עוף יעופף על הארץ זה המלאכים. כן, הם ראו רק פה. כן, לפי הפירוש הזה של הזוהר, כן. השאלה עכשיו, מה זה השרץ נפש חיה? ועוד שאלה, שאני מתפלא שעוד אף אחד לא שאל, מה זה ויברא אלוהים את התנינים הגדולים? עד עכשיו חזרנו שוב ושוב ושוב על העיקרון, שבריאה זה משהו חד פעמי, שקורה בהתחלה בראשית ברא אלוהים, ומאז אנחנו לא פוגשים את הפועל הזה, אלא וייצר, וייעש, פתאום ויברא אלוהים את התנינים הגדולים. מה מיוחד בתנינים האלה שמצדיקים בריאה מיוחדת? כן? אני שמעתי תיאוריה שזה הדינוזאור. יכול להיות, לא יודע. המדרש פה אומר משהו אחר. אז נגיד, טוב, אז קודם כל נגיד ככה. שרץ נפש חיה, גם כן פירוש של הזוהר, אומר שרץ נפש חיה, ראשי תיבות, נחש. כלומר, יש פה איזו הופעה ראשונית של אותה דמות שאנחנו נפגוש מאוחר יותר, שהיא הנחש, וכשנגיע לזה ננסה להבין מה זה הנחש הזה, מי זה הטיפוס הזה ומה הסיפור שלו. אבל כבר כאן צריך להגיד שלגביו נאמר ויברא. כלומר, בדומה, 3 פעמים יש במעשה בראשית את הפועל ברא, זה בראשית ברא אלוהים, ופה ויברא אלוהים את התנינים הגדולים, ויברא אלוהים את האדם. רק זה 3 המקומות היחידים שנאמר בהם הפועל ברא. בראשית בריאת השמיים והארץ, ואצל התנינים, ואצל האדם. אז הסברנו כמה פעמים שיש פער בין מה שאלוהים אומר לבין מה שמתרחש, לבין מה שהמציאות יכולה להוציא מתוך עצמה, לבין דברים שאלוהים צריך להתערב כדי לעשות בעצמו. ופה, בראשית ההופעה של החיים עצמה, נראה שהארץ מעצמה לא מסוגלת להוציא, המים מעצמם לא מסוגלים להוציא. ישרצו המים שרץ נפש חיה, הם לא מצליחים להוציא מתוכם חיים. צריך התערבות אלוהית של ויברא. זה אולי אפילו קשור בדרך כלל אני לא אוהב לעשות את החיבורים האלה, בין תורה ומדע, כי עוסק בדברים שונים. כן? התורה לא כל כך, כבר ראינו את זה בהתחלה, לפי רש"י, שהתורה לא מתעניינת כאן בסדר בריאת הדברים, ולכן מי שמנסה למצוא בפסוקים פה איזושהי הקבלה לאיך הדברים התרחשו במציאות הטבעית, של התפתחות כדור הארץ והמינים, יש אנשים שהולכים בסגנון הזה, אני חושב שזה קצת פספוס וחוסר הבנה של מה התורה מנסה להגיד, כי התורה מנסה ללמד אותנו את התוכן הפנימי, המוסרי, של מה המשמעות של הדברים, ולא איך הם התרחשו. אבל בכל זאת, יש שאלה מאוד גדולה, שעד היום לא נפתרה, שזה שאלת ראשית החיים. או ביוגנזיס, מי שמכיר כלומר, איך התחילו החיים? בסדר, היה מפץ גדול, היה זה, יש כוכבים, נוצרה פלנטה, נוצרו מים, בסדר, יש המון תיאוריות איך זה קרה ומה קרה, בסדר. בעלי חיים, מה קרה שפתאום זה הופיע? זה איזו קפיצה שהמדע עדיין לא יודע היום להסביר, גם לפי התיאוריות הכי מתקדמות של ההתפתחות, איך מאין חיים פתאום הופיעו חיים.
אז יש התגבשות של מולקולות וחלבונים שנוצרים, זה בסדר. זה יכול אולי להסביר יצירה של מחצבים, של אבנים, של יסודות שונים בטבע, אבל החיים זה עדיין חידה. איך פתאום אין חיים, פתאום נהיה חיים. למה שרשרת חלבונים מסוימת פתאום תהיה חיה? כאילו. אז פה אולי התורה בעצמה רומזת לזה שויברא אלוהים את התנאים הגדולים. זה באמת לא קורה לבד. יש פה איזו התערבות מבחוץ. אני לא מבינה. הדגים שאנחנו מדברים עליהם, הם לא יהיו חיים? צריך להפריד פה שתי רמות. בצורה פשוטה, אם מדברים על דגים, עופות, אנחנו יודעים מה זה דגים, עופות, כן? אבל כמו שאמרתי כבר כמה פעמים, כל מעשה בראשית הוא מדבר על רבדים הרבה הרבה יותר ראשוניים ומופשטים של המציאות. כאילו, אם הם חיים, אז למה צריך את התנינים בכלל? איפה את יודעת שהם חיים? אני שואלת, כי כתוב נפש חיה. זה מה שאלוהים רצה שיהיה. ויאמר אלוהים, ישרצו המים שרץ נפש חיה ועוף אל הארץ על פני רקיע השמיים. זה מה שהוא רצה, אבל זה לא קרה לבד. אחרי שכתוב, ויברא אלוהים. ולמה תנינים? למה אולי צריך ללמוד משהו אחר? מה שכבר היה? התנינים הגדולים זה חלק מאותם, תכף נראה. תראו עכשיו ברש"י, תנינים, דגים גדולים שבים. ובדברי האגדה הוא לוויתן, ובן זוגו. שבראם זכר ונקבה, והרג את הנקבה ומלאכה לצדיקים לעתיד לבוא. שאם יפרו וירבו לא יתקיים העולם בפניהם. טוב, נראה שצריך להבין אותו. אבל נסביר אותו. כנראה לא היום אלא שבוע הבא. אבל המדרש פה אומר, מה זה התנינים? זה לוויתן ובת זוגו. חיות מיתולוגיות כאלה הן תניות, אבל זה חלק מהעולם של הדגים, בסדר? אבל מה שמודגש פה, וזה רציתי לתקף, זה ויברא. כלומר, יש פה בראשית הופעת החיים, המים לא מצליחים להוציא מתוכם נפש חיה לבד, וצריך שאלוהים יתערב, לכן מופיע פה, ויברא אלוהים את התנינים הגדולים ואת כל נפש החיה הרומסת אשר שרצו המים. כלומר, הופעת החיים זה דילוג שהארץ לא מצליחה להוציא מתוכה לבד. המים לא מצליחים להוציא לבד. אלוהים צריך להתערב ולברוא את זה. מעניין שעד עכשיו, כאילו כאשר היה ציווי והאדמה לא הצליח, הקדוש ברוך הוא לא התערב. פעם הראשונה שהוא מתערב. נכון. נכון. ואנחנו נראה שעוד פעם שהוא מתערב עם האדם. מה הם לא הצליחו עד עכשיו לברוא? לא, למשל שהיה עץ פרי עושה פרי, ואת תוציאה רק עץ עושה פרי, לא נכון? כי הוא לא יכל. די, לא. אז זה השאלה. אז לא רצתה, לא יכלה, זה תמיד תחום אפור. אבל הקדוש ברוך הוא שם, בכל מקרה, הוא לא השלים את החיסרון הזה. הוא לא התערב כדי לעשות את זה יותר טוב. פה זה לא... פה הוא אמר, אני רוצה שתעשי ככה, והיא באה, יש לה זכות בחירה, היא עשתה ככה. פה הוא רוצה שתעשה ככה, אבל היא לא יכולה, אז הוא חייב לעשות את זה. אבל אפשר גם שם להגיד, בסדר, אוקיי, אז היא עשתה לא כמו שצריך, אז תשלים אותה, היא עשתה עץ עושה פרי, אז תעשה שהוא גם יהיה עץ פרי. דיברנו על זה, זה חלק מהקטע, כן. תן לה לעשות את זה. אז גם פה אפשר. אז גם פה, אז אפשר להגיד שהיא לא רוצה, אפשר להגיד שאין לה אפשרות. זה... אני חושב שהפסוקים סובלים המדרשים סובלים את שתי האפשרויות. אבל הדגש פה בכל אופן שצריך כאן, בהופעה של ראשית החיים, צריך התערבות אלוהית ישירה, וזה הבריאה הזאת, הבריאה של התנינים. עכשיו, לפני שנגיד כמה מילים על התנינים, אז במדרשים, בהרבה מקומות מופיע לוויתן ובת זוגו. שזה איזשהו ביטוי לכוח, כוח של חיים קמאי, כוח עצום, כאילו על היבשה אין חיות כל כך גדולות, כמו לוויתן. כן, לוויתן זה איזשהו כוח אדיר, ענק של חיים, שהוא נמצא במעמקים, כלומר הוא סמוי מהעין, זה לא משהו שרואים אותו, ובייחוד המדרשים מדברים על זה שזה כוח שיש בו יכולת הרסנית מאוד גדולה, כלומר זה עוצמות של חיים ללא רסן, בלי שליטה, והם יכולים להשמיד את העולם. אז פה רש"י מביא, אתם רואים שאם יפרו וירבו לא יתקיים העולם בפניהם. כלומר, זה איזשהו כוח עוצמתי מאוד, שהוא יכול, זה כוח בלי רסן, הוא יכול להשמיד את העולם. יש מדרשים אחרים שאומרים שבשעה שלוויתן ובת זוגו נזקקים זה לזה, כשהם רוצים להזדווג, אז הם כל הימים גועשים, וזה כאילו, זה משמיד את העולם. כלומר, זה לא מדובר פה לפי זה על יצורים שאנחנו מכירים, כן, מכדור הארץ שלנו. זה איזשהו ביטוי לבריאה של כוח חיים, שהוא כל כך עוצמתי, ששוב חייבים לצמצם אותו. זה מה שרש"י פה אומר, לוויתן ובת זוגו, שבראם זכר ונקבה והרג את הנקבה. כלומר, מיד
הם נבראו תנינים, וזה פה רומז, התנינים הגדולים, שתראו שהמילה תנינים חסר שם יוד אחד, אז מפה המדרש לומד שהם נבראו שניים, אבל מיד אחד מהם נהרג, כי זה כוח שצריך שהוא יהיה בעולם, אבל הוא במעמקים. אם קודם הזכרת מאיר אריאל, אז יש לוויתן המעמקים, בזנבו יחבוט וכוח. תשמע, שיר מים רבים של מאיר אריאל, נדבר על זה. מה? תחפש. שיר, כדאי לשמוע אותו בזה. אז יש במעמקים איזשהו כוח של חיים מאוד גדול, שהוא הכרחי בשביל שיהיו חיים בעולם, אבל הוא גם חייבים לרסן אותו מיד, כי הוא מצד עצמו הוא יכול לכלות את העולם. זה כמו... במים דווקא? מה? זה במים כאילו הכוח הזה? כן. כלומר, כי הוא גנוז, הוא סמוי, הוא לא משהו שרואים אותו. הוא מתחת לפני השטח. יש איזה כוח חיוני מתחת לפני השטח שדוחף את המציאות, אבל אם לא מרסנים אותו, או בלשון המדרש, אם לא הורגים את הנקבה של הזוג לוויתנים הזה, אז התוצאה תהיה הרסנית. העולם לא יכול לעמוד בפני. והוא עדיין קיים כביכול הזכר? כן. עכשיו, כאילו הוא נשאר במים. באיזשהו אספקט... זה, שוב, נשאר במים. זה כוח חיים שנמצא בתשתית של המציאות. של המציאות בתשתית, אבל של המים בעולם. מים כביטוי למה שמביא חיים. בסדר? המים זה חיים. אתה משקה, אתה שותה מהמים, אתה משקה איתם, אתה... זה מעניין, כי לא רשום פה את התענים הגדולים שבמים, רשום את כל התענים הגדולים, והפירוש המיידי רץ כאילו ללוויתנים וכאלה דברים שבמים, אז זה לא מחייב מהפסוק. אבל כל הפסוק פה מדבר על משהו שהמים שרוצים. החיות שעל האדמה זה ביום הבא. לא. כן, אבל העוף, לפי הפסוקים פה, העוף הוא גם כן נברא מהמים. נחשים וגם... לא, לא נחשים. למה? גם נחשים וחולדות, כל הדברים האלה. לא, שם הוא הביא רק דוגמה מה זה שרץ. כל דבר שלא גבוה מהארץ קרוי שרץ. בעוף זה זבובים, בשקצים זה נמלים וחיפושים ותולעים, בבריות כגון חול תחבב זה. לא. מה שנברא היום זה. נראה ביום החמישי, תוצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס וחייתו הארץ. גם שם יש רמס, שם זה רמס הארץ, פה זה רמס המים. בסדר? אז נסכם, נמשיך את זה בפעם הבאה. אז מה שבעצם קורה ביום החמישי, זה ראשית ההופעה של החיים, שזה חידוש. עד עכשיו ראינו בעצם ארגון מחודש של הקיים, אלוהים עושה סדר, מבדיל, מפריד, מסדר את הדברים שקיימים כבר. ופה בראשית הופעת החיים מופיע שוב הביטוי של הבריאה, ויברא אלוהים את התענים הגדולים, כלומר יש פה איזושהי התערבות אלוהית של חידוש של הופעת החיים בעולם, וזה מופיע דבר ראשון בתור התנינים הגדולים, שזה כוחות החיים העלומים והנסתרים שנמצאים בתשתית המציאות, שזה כוחות בלי רסן ושליטה, ולכן יש בהם גם ממד של סכנה, ולכן מיד חייבים לצמצם אותם. זה שוב, אגב, מזכיר לנו, כן? המאורות הגדולים, שם שניים שאחד צריך לצמצם אותו, וגם שם זה הנקבה, הירח, לעומת השמש. וגם פה, יש פה את הלוויתן ובת זוגו, ומיד את הנקבה, הרג את הנקבה ומלאכה לצדיקים לעתיד לבוא, ושוב מופיע לעתיד לבוא, כמו שהלבנה עתידה להתחדש, לעתיד לבוא, כשהמציאות תוכל להכיל את העוצמות של החיים הללו, אז כן, זה יופיע שוב העוצמות של החיים הללו בצורה שלמה, של לוויתן ובת זוגו. אבל בינתיים, מה? דווקא אצל הצדיקים. מה? זה שזה יופיע אצל הצדיקים, כאילו שומר את זה להם, ספציפית. נכון, אז זה מה שראינו שהקדוש ברוך הוא אומר לירח, שהצדיקים יקראו בשמך, כלומר הסוד הזה של מי שמסוגל לצמצם את עצמו לזמן מסוים עד שהוא יוכל להופיע ולהתגלות בצורה מלאה, זה הסוד של הענווה של הצדיקים, שמקטינים את עצמם, כמו הצדיקים שנקראים יעקב הקטן, דוד כאילו הקטן. דווקא הקצה של הצמצום הזה הוא יבוא כן, זה צמצום שסופו לתיקון והרחבה, כן. ובסוף, והיה אור הלבנה כאור החמה. כן, נכון. טוב, אז עד כאן היום. שבוע הבא נמשיך קצת יותר עם המדרשים על התנינים האלה ומה הסיפור שלהם. וזהו.